נפש עם הרב אריה מונק, מנכ"ל עמותת בית חם. מאזינים יקרים, לילה טוב. תוכנית ידיד נפש יוצאת לדרך. איתי באולפן רב דוד קליגר ורועי קנטן, המביאים את קולות השידור אליכם. זה החל לפני שבועיים בשאלה של מאזין, והסתיים במסע למעמקי הנפש. מסע עם ערכים לפולין. מסע עם ערכים לפולין לא דומה לשום דבר שהכרתי קודם. נסעתי אדם אחד וחזרתי אדם אחר. מסע עם ערכים לפולין הוא לא טיול ולא סיפור היסטוריה של העם היהודי. מסע עם ערכים לפולין היא חוויה חד פעמית, אותה מעמידה ערכים לטובת כל יהודי, המבקש לחוות ולהבין קרוב ככל שניתן את חורבן יהדות אירופה. בוקר יום שני, נפגשתי עם הקבוצה בשדה התעופה של ורשה. ככהן הגעתי יום קודם בטיסה ארוכה דרך עובדה, ברטיסלבה, וינה ומשם לוורשה. בכל אותו יום שהייתי עסוק בשלוש הטיסות בכדי להגיע לוורשה, למסע, חשבתי שאני מקריב משהו. עד שהגעתי לתאי הגזים, למשרפות, לצריפים, לצריפי השירותים. ופתאום, באחת, הבנתי שכל מה שאקריב בחיי אינו הקרבה. פתאום אתה מבין שכלום לא דומה למה שקרה שם. לאחר שיחת תאום קצרה עם האיש שהמציא את המסעות לפולין, הרב יוסי וליס, מנכ"ל ערכים, והתארגנות קצרה, החלנו במסע. הרב אהרון לוי מבחירי המרצים בערכים ניגש ככהן גדול בעבודת יום הכיפורים. הוא פתח את המסע בדברי קהלת. אל תבעל על פיך ולבך אל ימהר להוציא דבר לפני האלוקים. כי האלוקים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. כי ההכנה למה שנראה בהמשך הייתה זו הכנה נדרשת. פתאום אתה מבין שאין אדם שיש לו הזכות לפתוח את פיו בקשר לחורבן הנורא, אם לא שהיה שם. אין מה לדון, לחשוב שמבינים, כי אין מספיק מילים בשום שפה בעולם היכולים להסביר את מה שעבר על היהודים שהיו שם. הפסוק הזה מהדהד בראשי בכל פעם שאני מנסה לסכם חלקים ממה שחוויתי במסע עם ערכים לפולין. מסע עם ערכים לפולין הוא מסע בן שבוע שלא ניתן לסכם גם במשך חודשים. מסע בו מתעוררים בתוכך חלקים שלא ידעת שקיימים אצלך. מסע שמחבר אותך חזק חזק ליהודי שבך. מסע שאחריו לא תהיה יותר מי שהיית. מסע שאחריו לא תנסה לשפוט את האנשים שהיו שם. מסע שהופך את מילות התפילה שלך למשהו אחר. פתאום, אפילו ברכת אשר יצר מקבלת מימד חדש. מסע שרק מי שעושה אותו יכול להבין כמה טוב לנו בחיים, וכמה עלינו להיות מאושרים ולהודות לבורא עולם
על כל רגע מחיינו. אושוויץ, המקום המחריד, הספוג בדם של מיליוני יהודים. אנו עומדים להיכנס. לפנינו מבנה אדום, מגדלי שמירה וקילומטרים של גדרות תיל כפולות ומחושמלות. פסי הרכבת שמחוץ למחנה מובילים אל המקום בו נכנסו היהודים ברכבות ויצאו בעשן הארובות. לשם אנו עומדים להיכנס. צמרמורת עוברת בגופי. שוטר פולני קשוח הבודק את הנכנסים מוסיף להרגשת הזעזוע. מחשבה חולפת בראשי על מיליוני הגברים, הנשים והילדים שנכנסו לכאן ועלו בעשן השמיימה. נעמדנו בחצי גורן ובהפרדה הנדרשת על פי גדרי ההלכה, והרב וליס, מי שגדל על השואה וסייר עם אבא שעבר את כל שנות הזעם, פתח בדבריו. דברים שאת חלקם נשמע ממנו כאן הלילה באולפן. מחנה אושוויץ, כל מה ששמעתם, קראתם ואולי ראיתם לא מתקרב לדבר האמיתי. לראות בעיניים את המקום שאין מילה שיכולה להגדיר אותו. אולי מכונת ההשמדה הגדולה בעולם. יכול להיות תואר כוללני ולא מספיק למה שרואים פה. הגענו לצריף הראשון, מבנה עץ שאינו מגן מפני הקור הפולני הכבד. דרגשי עץ עומדים לאורכו. 3 קומות של משהו שאפילו לא מזכיר מיטות. כאן נדחפו כ1,000 איש בצריף אחד, עם ביגוד מינימלי, ללא אוויר, ללא מזון ומים, או אפשרות להתפנות. ובעיקר ללא כל זכויות, כן, אפילו לא זכות של בעלי חיים. הכל שללו מהם. נחשבנו כצאן לטבח, הלוואי. אפילו זכויות של צאן לא היו לנו שם. לטבח כן, זכויות לא. בכל יום נכנסו לכאן כ1,000 שלדים מורבים אחרי יום עבודה מפרך. אך רק חלקם שרדו עד ליום המחר. חלקם מתו בשנתם בקור המקפיא, ממחלת הטיפוס, מרעב, ויותר מכל מהסלקציות שנעשו פה, בכל הזדמנות. אתה עומד מבולבל ולקולט. השכל האנושי לא יכול להכיל את תת התנאים בהם חיו כאן, אבותינו רק לפני כ70 שנה. העיניים רואות והלב מסרב להקל ולהאמין ולהבין מה קרה פה. מיליון רגשות מציפות באחת. הנפש לא מעכלת את מכלול הרגשות שמקום כזה מביא. תחושות של כעס, רצון לנקמה, רחמים, תפילה, סלידה, שנאה. ובעיקר הרצון להבין למה זה קרה. למה מיליון ילדים שלא חטאו נופצו על הסלע? למה? מיידניק. אנו עומדים להיכנס. מבנה אבן. בכניסה מבואה. רצפת בטון מחופה בלבידי עץ שכל דריכה בהם משמיעה יללה. שוב אנו עומדים בחצי גורן ושומעים דברי הסבר על הצריף בו אנו עומדים. הלב הולם בחוזקה כשהרב לוי מסביר שאנו עומדים להיכנס לתאי הגזים. למקום בו עומתו באכזריות נוראה נשים, ילדים וגברים. אנו נכנסים לחדר עם תקרה נמוכה.
מערכת צינורות ברזל וראשי מקלחות, כתמים ירוקים על התקרה וריח של מוות באוויר. שקט מסתרר. דברי הסבר קצרים. לא צריך הרבה דיבורים. הדמיון עובד שעות נוספות. העיניים נעצמות, ובדמיונך אתה רואה אותך ויקריך נמצאים כאן ומסרב להאמין. אנשים בוכים, מתייפחים, והחזן הרשטיק מרהים בקולו במילות השיר, ותיאר רבי שמואל עצמוי. ותיאר רבי שמואל עצמוי, והזכיר את השם בסילודים, ויולו למורוי, ושואל מישראל שלמו שבדים, ונם לוי קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שמעתי מאחורי הפרגוית, כי שמעתי מאחורי הפרגוית, כי בזויס אתם נלכודים. העיניים זולגות דמעות. הדמיון מפליג. בליבי תפילה חרישית לבורא עולם על צרתם של כלל ישראל. על הגלות האיומה שעדיין לא נגמרה. וליבי זועק בדממה, אבינו מלכנו, עשה למען הרוגים על שם קודשך. ואז אני מתעורר כמתוך חלום לזעקת שמע ישראל הפורצת אל חלל האוויר. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני. השם הוא האלוקים נאמר בבכיות, וכל השופר מתערבב עם התייפחות הקהל. אדוני הוא אלוהים. שקט, דממה. כל אחד עם עצמו, מחשבותיו ותפילותיו יוצאים מתאי הגזים לשבילי המחנה. מאזינים יקרים, להקיף את המסע של ערכים לפולין בתוכנית אחת הוא דבר בלתי אפשרי. ביקשתי להביא לכם את קולות המסע, את רגשות האנשים שהצטרפו למסע, את מה שעובר על כל המרצים שעושים את המסע הזה, ובכלל את הזווית הנפשית של מסע לפולין עם ערכים. אך כאמור לא ניתן להקיפו בתוכנית אחת, ונייחד בעזרת השם מספר תוכניות לכך. היום מאזינים יקרים, נשוחח עם האיש הראשון שערך מסעות לפולין. ננסה להבין באמצעותו למה הוא עושה את המסעות האלה.
ובתוכניות הבאות נביא בכל פעם קולות נוספים. מסע עם ערכים לפולין הוא מסע שמועבר ברצינות, ברגישות ובהתחשבות ברגשות הקבוצה, ובאחריות שרק ערכים יודעת לעשות. אני הייתי שם, ואני מבקש לשתף אתכם מאזיניי היקרים בחלק ממה שעבר עלינו, על האנשים במסע המיוחד הזה, על המתנה המיוחדת שהרב אליס נתן לכולנו. מראש אני מבקש להתנצל מאזינים על כך שבחלק מהקולות שהוקלטו במסע בעצמו, הקולות מלווים ברעשי רקע. לילה טוב הרב אליס. לילה טוב. אני חושב שהמונולוג הזה שהשמעתי כרגע, ואולי החוויה הזאת שאני שיתפת אותי וזכיתי להיות בה, זה אחד החוויות הקשות והמסירות ביותר שאני אישית עברתי ושבן אנוש יכול לעבור. אצלך זה לא המסע הראשון, ובמהלך התוכנית הזאת נשמע קולות מתוך המסע, ואני מבקש את ההתייחסות שלך לתוך אותם קולות. אבל ראשית אני מבקש לשמוע ממך. אתה מלווה הרבה מסעות, אולי את כל המסעות, ואני רוצה לשמוע ממך, האם אנשים שעוברים איתך את המסע הזה, אכן חשים כפי שאני תיארתי במונולוג? בהחלט כן, וזו הסיבה שאנחנו ממשיכים לעשות את זה. אלא לא התגובה שלך שהיא מאפיינת את קהל המשתתפים במסעות האלה, וההתייחסות שלך, אם לא הייתה בעצם מייצגת את אותם אנשים שמגיעים, אני לא חושב שהיינו ממשיכים עם המערך הזה. ואנחנו מרגישים שזו תרומה אדירה לאותם משתתפים, תרומה אדירה לכלל ישראל. מן הסתם, אותם משתתפים מספרים את זה הלאה. ואני חושב שהתוצאה של כזה מסע היא גם תרומה אדירה לאותם נספים שעברו את השואה. כי אולי קצת אפשר להבין אותם יותר. אתה בעצמך אמרת, אי אפשר לתאר את זה ואי אפשר להבין את זה. אתה שעברת שם. תאר לך את אותם שהיו שם, שגם הם לא מסוגלים להסביר את זה. אז אנחנו קצת תורמים לאותם אלה שעברו את המהלך הזה. וכל שכן לאותם שנספו. הרב אליס, אנחנו לפי הכללים, למרות שאנחנו באמת בתוכנית ייחודית ביותר, אני חושב שמכל 3 השנים שאני משדר פה, זה אחת התוכניות המרגשות והקשות גם להעביר את התוכנית הזאת, אבל בכל זאת את הכללים של הרדיו אנחנו חייבים לשמור. אנחנו נצא להפסקת פרסומות ומיד שווים. מאזינים יקרים, שבנו עליכם, אתם כאן איתי מר ימונק בתוכנית ידיד נפש, והיום אנחנו בתוכנית מיוחדת לרגל חזרתי מהמסע לפולין עם ערכים, ונפלה בחלקי הזכות להיות אורח אישי של הרב ולס ולחוות את המסע כפי שאין אף אחד שיכול להעביר חוץ מהרב ולס. נשמע קטע קצר ולאחר מכן נשוחח עם הרב יוסי ולס. אני בן לאבא ואמא ששרדו את השואה. אני לא אומר ניצולי שואה, כי אני לא חושב שאף אחד ניצל מהשואה הזאת. לא ניצלו. מי שעבר את זה לא ניצל. שרד. אני גדלתי בבית של אחד כזה, אבא, שסיפר וסיפר, והוא שרד מספטמבר 39 עד מאי 1945. ספטמבר 39, מאי 45, מפולין. גטאות, היה כאן בוורשה גם, היה בוורשה לפני המלחמה, היה בגטו לודג', היה באושוויץ, היה בדכאו, מסעות מוות. שרד 6 מיליון, הלכו לאיבוד ונשאר, בין הנשארים, בידיים שלהם. והוא אחז שהוא חייב לספר את מה שקרה, וששנדע ונבין. בהיותו בגיל מופלג כבר, הוא החליט שלוקח אותי ושני נכדים ונוסעים לכאן
וציוו עליהם להיכנס לתוך הבונקרים ולתוך תעלת הביוב ולחפש אולי יהודים החביאו שם משהו. אולי בעצמם מסתתרים שם. ואז התחלנו קצת להבין מה זה גבורה יהודית. מה מצאו בתוך תעלות הביוב? מה מצאו בין הקירות? מה מצאו בחורבות? והוא מספר. נכנסנו לתעלת ביוב. שמו לנו דינמיט על הגב. ואנחנו צריכים להיכנס לחפש, אולי נשאר שם משהו, אולי תחביאו נשק, אולי זהב, אולי זה כמה יהודים שצריכים לחסל אותם. ואנחנו נכנסים. ואחרי שאנחנו לא מוצאים שום דבר, אנחנו צריכים להניח את הדינמיט, מושכים באיזשהו חבל, ואנחנו יוצאים החוצה ואנחנו מפוצצים את אותו בונקר, את אותו מקום. והנה כשאנחנו זוחלים פנימה, אנחנו רואים, יושב שם איזה רבי, עם ילדים, ולומד דם, כאילו שאין שום דבר בעולם חוץ מהחיידר הזה. מנהל חיידר בתוך תעלה, בתוך בונקר. ונשנים עם משניות. הוא אומר להם, יהודים, צאו החוצה, הולכים לפוצץ את הבונקר הזה. הוא אומר, הרבי, אנחנו לא יוצאים. הוא אומר, יפצצו. הוא אומר, אז מה יצא אם נצא? יהיה לנו יותר טוב? אנחנו לא יוצאים. והמשיכו ללמוד, כאילו הכל בסדר, כאילו שאין שום בעיה בעולם. הם יצאו החוצה. אותם אסירים, מאושוויץ שראו את זה. ובסוף הצצו את הבונקר על הרבי והילדים. ולפני שהוא נפטר, הוא אמר לי, מבקש ממך, קח אחריות, תספר מה שסיפרתי לך. וזו הסיבה שלקחתי אותך לכאן. מה אנחנו עושים טיולים? שהגענו לפתח של אושוויץ ולמחנות ההשמדה. הוא אמר, תגדר, אז אני לא עובר עוד פעם. אני מפה אסביר לך מה היה שם. זה מה שהוא אמר. ואז התחלנו להבין. ולא חזרתי הביתה אותו בן אדם. ולא אותו אבא. לא אותו בן. והבנתי שיש אחריות להעביר את זה הלאה. הרב אליס, שמענו קטע אחד שכמובן לא שמענו את כולו כי לא ניתן להעביר לפה שעות של המסע. בחרתי קטעים נבחרים עליהם אני רוצה לדבר איתך. תראה הרב אליס, אתה עומד בראשו של גוף תשובת התנועה הגדול ביותר בעולם. יום אחד אתה מתחיל לעשות מסעות לפולין. אתה מדבר על גבורה יהודית, אתה מספר סיפורים מזעזעים על בונקר שפוצץ על ילדים, ואתה מדבר על אחריות. מה הסיפור? על איזה אחריות אתה מדבר? שאלה קשה. כפי שניתן להבין, אני בן לאבא שעבר את התופת בצורה הכי מזעזעת שרק אפשר. וכנראה באיזשהו שלב כשהוא היה שם, הוא אמר לעצמו, אם אני אצא מזה חי, אני אספר לכל העולם. הוא יצא מזה חי, והוא סיפר. ולספר צריך גם מישהו שיקשיב. והוא גם יותר בכלל יקשיב, שיקח את זה ויפנים את זה, וירגיש את אותה אחריות כמו שהאבא כשהעביר את זה לבן. ובזה הוא הצליח. ואז אני ממשיך את המהלך הזה. והגעתי למצב, אחרי שגדלתי בכזה בית, גם אמא וגם אבא, ושמעתי כל הזמן את הסיפורים וחייתי את זה איתם, אני לא יכול להגיד שהייתי שם, אבל כמעט הייתי שם. אתה יודע שכשאתה מספר, אתה היית שם. נכון. כי אתה מספר את הסיפורים עם האנרגיות, עם העוצמה, עם כל הרגש, כאילו אתה היית שם, כאילו יצאת משם. אכן כך, וזה גם המסע הראשון, זה גם המסע שלי, וגם המסע שהייתי איתך ביחד. זה לא משנה. זה כל כך חשוב, כל כך עמוק, וכל כך יקר, שזה לא משנה כמה פעמים אתה עושה את זה. כי האחריות נשארת, האחריות לא מתקהה. ולכן אני עושה את מה שאני עושה. אבל כפי שאמרתי, זה לא איזושהי מתחויבות רק לאבא, אני חושב שזה מחויבות לכל אלה ששרדו את זה. זה מחויבות לכלל ישראל. והראיה היא התוצאות.
אמרתי שאני יצאתי משם לא אותו אבא. וכל מי שעוברת, ואתה בעצמך לא חזרת אותו בן אדם. אז אם ערכים עוסקת בקירוב, ואני מכן קירוב אנשים ריבונו של עולם. אז זה גם עושה את זה. וראית את זה בעצמך, היו שם חילונים, דתיים, מזרוחניקים, חסידים, ליטאים, ספרדים, אשכנזים. כולם התקרבו, היית משקרה. תוך יום היינו הרבה אחד. ולקראת הסוף כולנו התרוממנו לכזו דרגה שהיה קשה לחזור הביתה. והנה העובדה שאתה מעריין אותי פה. מה, אתה לא משועמם? אותה אחריות אני מרגיש, ואני חושב שהערכים זה בדיוק הגוף שמתאים לעשות את זה. כי הוא עושה את זה במידת אחריות, והוא רוצה לקרב יהודים לבים של השמיים. ואני חושב שאם אנחנו שואלים את אותם נספים, מה אנחנו יכולים לעשות עבורכם? הם יכולים לעשות בדיוק כמו שאנחנו עושים עכשיו, כי זה קידוש השם. אתה יודע, הרב אליס, שאני ראיתי, אתה יודע, נדבק בי קצת החיידק שנקרא השואה, ולקרוא ולהבין יותר, כי אני מרגיש שרק החומר העיוני הוא ענק. מדובר באלפי ספרים, אם לא עשרות אלפי ספרים, עדויות, סרטים, כמות עצומה של מידע. ואני אומר לעצמי, אני הולך לקרוא איזה ספר שדווקא נכתב בצורה מאוד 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 יהודית ושמתאימה לציבור החרדי, ואנחנו נדבר על כך. ספר שאני חושב שנכתב על ידי גברת חווה, אם אני לא טועה, וולברשטיין, או שאולי אני טועה, אבל אני אבדוק. בכל מקרה, אני קורא שם שיש מצווה דאורייתא של זכור את אשר עשה לך עמלק, והיא כותבת במפורש שסיפור השואה הוא חלק ממצווה דאורייתא של זכור את אשר עשה לך עמלק. זאת אומרת שמה שאתם עושים מעבר ללקרב כל יהודי, ואני מאוד מתחבר לזה, כי כמה שאנחנו חושבים שאנחנו קרובים, תמיד יש להתקרב עוד ועוד ועוד, והמסע הזה לוקח אותך ובכמה ימים עושה כאילו איזה טיפול אינטנסיבי בהבנה שלך של כל דבר. אפילו, אתה יודע, אנחנו נדבר בהמשך על הנושא של הצריפים ששם אנשים היו צריכים להתפנות. אחד המקומות המזעזעים ביותר עלי אדמות. לראות את המתקן, אתה יודע, היו אנשים, אתה לא ראית, היו אנשים שברחו משם, לא יכלו לסבול את זה. אבל אני אומר, אחרי שאתה רואה דבר כזה, אתה אומר לעצמך, אני יכול להתפנות במקום פרטי, במקום מסודר. יש לי את הזמן שאני צריך. ושם היה דבר נוראי, אתה פתאום מתחיל לברך אשר יצר, ואתה אומר לעצמך, כל מילה פה היא כל כך מדויקת, כל כך טוב לנו. אז ההתקרבות הזאת לבורא עולם, היא התקרבות שהיא לא תתואר, ולכן אני כל כך מתחבר למה שאתה אומר, שזה מה שהערכים צריך לעשות, לא רק לקרב את האנשים הרחוקים, לקרב גם את האנשים הקרובים. אני רואה גם את האנשים שלא זכו עוד לשמור תורה ומצוות באופן מלא. באוטובוס ישבו איתנו כקבוצה איכותית, כקבוצה ברמה כזאת, זה גם נושא לשיחה שצריך לדבר עליו, על הקבוצות. איך אתה מגיע לאנשים כאלה איכותיים? היו שם שתי רבני ערים, היו שם חסידים, כמו שאתה אומר, אנשים ברמה, אנשים משכילים, קבוצה מיוחדת, ואתה רואה יושבים אנשים רציניים, ואנשים שרחוקים מיהדות, והדבר הזה כל כך מקרב אותם, אני חושב שזה באמת תפור על מה שערכים צריכה לעשות, ואתה כמנכ"ל ערכים עושה בפועל ולא רק מדבר. אני בכל זאת רוצה לשאול אותך, שנים מהילדות ועד שהתחלת עם המסעות האלה, שזה היה כבר שנים אחרי שאתה מנכ"ל ערכים, מה קורה בכל השנים האלה? איפה הסיפור הזה שאבא רוצה לספר ולא מספר? או לא לוקח את זה צעד קדימה ולוקח אתכם למחנות? איפה זה מתחיל? כל עוד שאבא סיפר, אז לא הרגשתי את הנטל של האחריות. אמרתי, אבא מספר, בסדר, מי שישמע, ישמע, והוא ישמיע את הסיפורים בכל מיני סיטואציות. אתה גם צעיר מדי, פשוט להבין. ברגע שאתה כבר בעצמך נהיה אבא, וכבר יש לך נכדים, ויש לך אחריות ציבורית גם, שזה דבר שנוסף לי במשך החיים. שאתה מחבר את כל זה. ואז יום בהיר אחד אמר, תשמע, אני לא חושב שאני יכול להמשיך לספר, בוא אני אקח אותך ואני אראה לך את כל מה שסיפרתי. ואחד הדברים האחרונים שהוא ביקש ממני לפני שהוא נפטר, יוסי, תמשיך לספר את כל מה שסיפרתי.
אז ממילא, ככה דברים יתאבו, זה לא שהייתה לי איזו תוכנית בגיל צעיר, לא לספר בגיל מבוגר יותר כן לספר. אני מרגיש שהגיע הזמן, פשוט מאוד. איך אומרים? It's never too late. אף פעם לא מאוחר מדי. אגב, באיזה גיל אבא היה כשהתחיל את המסעות האלה? אבא לקח אותנו בהיותו בגיל 80, משהו כזה. בגיל 89 הוא נפטר. והוא עשה איתכם מסע אחד כזה? כן, יכול יותר מזה. אתה יודע איזה קושי זה היה בשבילו לעלות על המטוס, להגיע לוורשה, לקחת נהג מונית ולומר לו בוא סע איתנו 4 ימים ורק הוא נמצא, אני ועוד 2 בנים, והוא לוקח אותנו ממקום למקום, וכשמגיעים למחנות תחשוב שהיה קל לו להיכנס ולראות את הפנים של הפולנים האלה עוד הפעם. זה קשה מאוד היה, אבל הוא הרגיש אחריות שצריך לעשות את זה. בגלל שהרגיש את האחריות הזו ואנחנו הרגשנו את זה אצלו, לקחנו והרמנו את הלפיד. תגיד לי, מה זה עושה לך באופן אישי? באופן אישי, נפשית, מה זה עושה לך? אני רוצה שתספר למאזינים, אני ראיתי מה זה עושה לך. כאדם שעוסק בנפש, לא הזזתי את העיניים ממך כמעט כל המסע. אני מתנצל על כך. אני רוצה שתספר למאזינים, מה זה עושה לך? אתה שואל שאלה קשה ועמוקה. אני לא יודע, קשה לי להסביר את זה. זה במידה מסוימת שילוב של אני מקיים את מה שהדור ההוא רצה אולי שנעשה, כי אני הדור השני, ואנחנו כבר בגיל יחסית מבוגר. הדור שעבר את זה כבר לא מסוגל לצאת לכלא מסעות. אני מרגיש שאני מקיים את מה שהם היו רוצים שאני אעשה. אני מרגיש שליח, ואני לוקח את זה מאוד ברצינות, מאוד ללב. ואני כל כך מרגיש שאני הייתי שמה, איך אמרתי, שמת לב, אני ביקשתי אנשים שאני מספר את הסיפורים שיחזיקו אותי, כי אני לא יודע מה נגמור את הסיפור. אז אתה מבין מה שעושה לי נפשית. אני פשוט מחזיר שאני משחזר וחוזר על אותו מקום. כמו שאבא שלי היה בלילות היה חולה, ואני שומע בלילות את כל מה שהוא חווה, גם מה שהוא לא סיפר. כנ"ל אמא שלא רצתה לספר בכלל, כי היא מהאסכולה הזאת שהיא לא רוצה לספר, לא רוצה לחוות את זאת, אין לה את הכוח לספר. אבל בלילות היא חולמת גם כן. אז אני שומע את הכל. אז זה נכנס לך, אתה מגיע למצב שאתה היית שם בעצמך. אז כשאני מספר, אני מרגיש שאני חזרתי לאותו מקום. בוא נשמע עוד קטע קטן, ולאחר מכן נדבר עליו. כשהוא מביא לי את התפילין, הוא מתחיל לבכות. לא הכרתי אותו כבכיין. אמרתי, אבא, למה אתה בוכה? הוא אומר, כי ביקשת ממני את התפילין של הבר מצווה. הם היו מאוחסנים אצל האבא שלי. וכשאבא מגיש לי את התפילין, הוא מתחיל לבכות, והוא מספר לי. אני אגיד לך למה אני בוכה. אתה רוצה תפילין. אבא שלי יהודי צדיק היה. נראה לי שגם אתה הולך להיות איזה שטיקל צדיק פה. ואני באמצע. אני חוזר איתך בתשובה. אבא חזר בתשובה. יחד עם הבן שלו. כל משפחה. אני חושב, הרב אלס, שאני מחזיר אותך לאיזשהו קטע שמאחוריו יש סיפור ענק. בקטע הזה סיפרת אותו, כבר היינו אחרי 3 או 4 שעות שאנחנו הולכים במחנה. השלג החל לרדת, קור נוראי, הקבוצה כולה סביבך כמו, אין לי איך להגדיר את זה, כמו אבא. ואתה מספר את הסיפור בהתלהבות עצומה. בוא תספר לנו מה היה שם. הסיפור שהביא אותך להתייפחות כל כך גדולה, כשאתה מבקש את התפילין מאבא. כידוע, ואם לא ידוע אז אני אומר את זה עכשיו. אני בעצמי חזרתי בתשובה באיזשהו שלב. הלוואי ואנחנו נזכה. וכשהייתי בתהליך הזה, נסעתי לאבא לבקש את התפילין. אז שיהיה לי תפילין. והתפילין שלו מוחסנות אצל אבא מאז הבר מצווה שלי. ואני כבר בן אדם נשוי עם אישה, 3 ילדים. ובאתי לאבא לבקש את התפילין. תהליך התשובה הוא לא תהליך פשוט, צריכים שיתוף פעולה גם האישה. היא הייתה קצת מאחוריי בקטע הזה. ובאנו יחד לאבא עם הילדים לבקש את התפילין שלי. ובאיזשהו שלב אמא ניסתה לשכנע את אבא שלי שימתן אותי קצת. שלא יהיה קיצוני. שאני לא אהיה קיצוני ולא נלך תפילין כנראה זאת קיצוני.
אז אתם מבינים מה היה שם. בכל אופן, היינו באיזשהו מעמד, ואבא מביא לי את התפילין. והיא מנסה לשכנע אותו שימתן אותי, והוא מקשיב, ובאיזשהו שלב הוא מתפרץ בבכי, ואז הוא מסביר לנו למה הוא בוכה. אז הוא מספר שהוא בעצמו. ואז אנחנו חוזרים לשואה, כי בעצם כל הסיפורים שאני מספר, זה לא היסטוריה, זה איך שהסיפורים של השואה השפיע על החיים שלי כדור שני, ממילא זה גם משפיע על הדור השלישי, הרביעי וחמישי וכך הלאה. אז זה משפיע, אין מה לעשות. אז איך זה השפיע עליי? שאני עכשיו שומע את הסיפור של אבא, וזה גם השפיע על המספרים עצמם. ואבא התפרץ בכי, ואז הוא מספר לנו שבשואה, הוא מחנת דכאו, הוא רצה זוג תפילין, והניח אותם בסתר, ונתפס, ודנו אותו למוות בקליעה. ושם אני מספר את כל התהליך שתפסו אותו. במסע אני מספר שתפסו אותו. ואני לא אכנס לכל הפרטים, כי אין לנו את כל הזמן. אבל בסופו של דבר, כשכבר היו צריכים לקלוט אותו, כבר בחבל סביב הצבא, בשביל הצחוק, שאל אותו הגרמנית, תגיד, מה בקשתך האחרונה לפני שתולים אותך? בשביל הצחוק, לא שאכפת לו מה בקשת האחרונה. בשביל הרשעות. בשביל הרשעות, אוקיי. תגדיר את זה ככה, שום דבר לא עשו בטוב לב ובטוח. ואז הבא בראש רוצה להניח את התפילין האלה, עוד הפעם, שבגינו הם תולים אותו עכשיו. הגרמני חשב, זה רעיון נפלא, יתלו אותו עם התפילין עליו. ואז כולם יבינו למה תלו אותו. זה מין אקט חינוכי. כן, התמונה הכי נפוצה תהיה בעולם, יהודי תלוי תפילין עליו, אז הוא אמר מצוין. וברגע שאבא הניח את התפילין, הספיק להגיד הברכות עם החבל סביב הצבא, הוא צעק, ככה מספר במעמד הזה שהוא נותן לי עכשיו את התפילין של הבר מצווה, הוא צעק לכל היהודים שהבידו, זה היה טקס פומבי. כל תלייה הייתה טקס פומבי. כן, זה היה חייבים על להסתכל. אז אבא צועק, אני ניצחתי, בכל רם לפני שתולים אותו, שכבר תפילין עליו והחבל על צבא. ואז הגרמני כעס מאוד על עצם העובדה שהוא צועק שהוא ניצח, והסף את העונש שלו לעונש יותר קשה, מוות במכות על הראש. תהליך שלם שוב, לא ייכנס לפרטים. בסופו של דבר שרד את המכות האלה. חשבו שהוא מת, אבל הוא שרד. וכך יש לי אבא. ככה אני לא נתי. ברור. וככה אבא מספר את זה. ואז הוא פונה לאשתי, בכל המעמד הזה שהוא נותן לי את התפילין, ואומר לה, אם את חושבת שעם כזה סיפור, אני אשכנע את הבן שלי, לא להניח תפילין, יש לך טעות, אלא לא רק שאני אשכנע אותו, אני מצטרף אליו. ואנחנו ככה התחברנו יחד, וככה התחיל התהליך של סופו של דבר כל המשפחה חזר לתשובה. אתה יודע, הסיפור הזה הוא כל כך עמוק, אם רק חושבים על הסיפור שהיה שם כשזה קרה. נכון. ועל ההשפעות שיש משפחת וליס, לא סתם משפחה חרדית, ענפה בלי עין הרע. ישנו אדם שמחזיר מאות אלפי אנשים בתשובה. וזה הכל הודות לאותו סיפור תפילין, שאם אתה לא היית חוזר בתשובה הרי, לא היה ערכים. אם לא היה ערכים, כל אותם יהודים לא היו. אז זה הכל מתחבר וקשור לאביך הגדול עם סיפור התפילין. מאזינים יקרים, אנחנו יוצאים שוב להפסקת פרסומות ומיד שבים. מאזינים יקרים, שבנו עליכם, אתם כאן איתי מרגי מונק בתוכנית ידיד נפש, ואנחנו נמצאים בתוכנית מיוחדת לאחר שחזרתי מהמסע של ערכים לפולין, מסע שכאמור תורם כל כך הרבה לנפש האדם, ליהודי שבך. המסע הזה הוא מסע שעושה אותו ערכים, וכמובן שאי אפשר בלי הרב וליס שנותן את כל הטון והרגש והעדות מכלי ראשון. אי אפשר לעשות אותו בלי בנו הרב נדב שדואג לכל הפרטים ופרטי הפרטים, כדי שהכל יהיה כל כך חלק, שהכל יסתדר, שבכל מקום שבאים ישר נכנסים ולא חסרים לו אישורים ולא דברים. בכל מקום שהיינו, המסע זרם באופן הכי מקצועי, כפי שרק ערכים יודעת לעשות, עם 35 שנות ניסיון בלוגיסטיקה. אי אפשר להתעלם מהמרצה שלקח אותנו ועשה את המסע הזה
למה שהוא היה. במונולוג דיברתי על הרב אהרון לוי, שניגש למסע הזה כמו כהן גדול בעבודת יום הכיפורים. בכזו רצינות, עם כל הרגש, עם כל האחריות. וכפי שהוא אמר לי במספר הזדמנויות במסע, אני מרגיש כחלק מתנועת התשובה שיש על כתפיי האחריות להעביר בצורה הראויה את הדברים על למודרכים שלי. נמצאים פה אנשים שהגיעו למסע הזה ורוצים לשמוע את הדברים כפי שהם היו, במינון הנכון שבין החלק נקרא לו ההיסטורי, המורשת עם ישראל, והחלקים והסיפורים המרגשים. הרב אהרון לוי, כשהגענו להר הילדים, פתח באיזשהו מונולוג קצר שאותו נשמע עכשיו. כמובן שאנחנו נשוחח עם הרב אהרון לוי בארוכה יותר בתוכניות הבאות. בעזרת השם הוא ישתתף איתנו ויהיה איתנו פה באולפן. אבל עד שזה יקרה, אני רוצה להשמיע קטע שהרב אהרון לוי אמר ביער הילדים, ולאחר מכן נשמע שיר מצמרר אותו כתב הרב לוי. בוא נשמע. באותם ימים, ימי המלחמה, במשאיות נהגו רק גרמנים. היא עטתה על עצמה את בגדי נזירותה והלכה לתומה כאן ברחוב שאנחנו הלכנו. והיא מעידה שהיא ראתה משאית מלאה בשקים מפרפרים שהורדו כאן לתוך הבור הזה שאנחנו נמצאים בו. פה נקברו חיים הילדים הקטנים שנלקחו מתרנוב אל הנופש. בפעם הראשונה שהייתי כאן, הדבר הזה נגע לליבי מאוד ולא מצאתי מרגוע, והחלטנו שבעזרת השם בפעם הבאה שנהיה כאן אנחנו נשמיע שיר שהם לא יכלו לשיר יחד איתנו. את השיר הזה אנחנו נשמע עתה, ולאחר מכן הרב ולס ימשיך. הרב אהרון לוי שלא נמצא פה איתנו, אבל במסע ליווינו אותו בכל מקום. ביער הילדים אני הרגשתי את הצעקה שפורצת מהלב שלך הטהור. ראיתי שזה באמת מקום שאותו אתה לא יכול לשכוח לעולם. הרגשת הלב כזאת שהביאה אותך לכתוב את השיר, וכפי שאתה אומר, השיר שהילדים שפה נקברו בבור הזה לא יכולים לשיר איתנו. בוא נשמע את השיר. תרנוב, יולי 1942. האקציה הגדולה. 6,000 מבוגרים ו800 ילדים מצווים להתאסף בכיכר העיר. יריות ברחובות. אישה מבוהלת מתכופפת להרים נעל של ילדה קטנה. איש לבוש שחורים חוטף את הילדה, חובט בקיר. לא צריך נעליים. מי שמגיע לכיכר נרצח ביריות, השאר נשלחים לבלז'יץ. מאות ילדים מגורשים לבניין בית הספר. שניות לאחר מכן הוא מתפוצץ. לאחר הטבח נותרים בעיר העובדים החיוניים בלבד. את הילדים שולחים לנופש, וחמרו. ליד היער עוברת נזירה לבושה שחורים. רק כל מנועי המשאיות נשמע. קולות עמומים נשמעים מתוך שקים מפרפרים. הם מורדים במהירות לתוך בורות. מכסים. תם הנופש. מן היער ליד זבילטובסקה גורה. ילד לא חזר. הכל נותר כשהיה, כיסא ירוק קטנטן, ודבש על אותיות חומש,
ודף ישן נושן, טלטל זהוב מחזיק ביד, זה כל מה שנותר, ושיר עצוב של א' ב' אף פעם לא נגמר. גדר ועץ של תות ירוק וכל דממה דקה, רק טונת של פסים בשק זועק הידת יצחק. היכן עשה אמור לי בני, תינוק של בית רבן, במקום תשובה הוא שר לי שיר ניגון ישן נושן. שוב שרים כולם עד סוף העולם, קמץ א' גם הרבי כאן עם כל ילדי הגן לומדים א' ב'. גם הרבי כאן עם כל ילדי הגן לומדים א' ב'. ובין הבתרים עשן נמוג בשאלה, בתוך העמק כל לוחש שובר את הדממה. שותק היער ילדים נמים בזרועותיו, ניגון ישן של א' ב' הוא שר לילדיו. ויד קטנה נוגעת בי, סוגרת שפתותיי, לא אבא לא אומרת לי, תשאל יותר מדי. לומר שטוב ירדתי ונשיקה קטנה, ועוד מילה כן אבא אני אוהב אותך. שוב שרים כולם עד סוף העולם, קמץ א' כמה טוב לי כאן, הכל פה כמו בגן, לומדים א' ב'. כמה טוב לי כאן, הכל פה כמו בגן, לומדים א' ב'. מאזינים יקרים, שבנו עליכם, אתם כאן איתי מריה מונק בתוכנית ידיד נפש, והיום אנחנו בתוכנית מיוחדת לאחר שחזרתי מהמסע עם ערכים לפולין, המסע שאני חושב שהיחידים שיכולים לעשות את זה טוב כל כך, מושקע כל כך, רציני כל כך. מסע שבא מכלי ראשון, מעד, ממישהו שאני יכול להגיד היה שם, כי נכון שהוא לא היה שם, אבל הוא חי את כל הילדות שלו בתוך הדבר הזה. הרב יוסי וליס, יש לי את הזכות היום להגיש איתך את התוכנית, ואנחנו נשמע עוד קטע ונדבר עליו. תספרי, הגיעו לעיירה, תופסים את היהודים, דוחפים אותם לגטו, וכשהם היו שם, אבא מספר, הם נכנסים, חבל להתעסק עם הילדים האלה, תמיסו את המבוגרים למשאיות ישר לאושוויץ. את הילדים מה היה? לא יודעים מה יעשו איתם באושוויץ? לקחו את האושוויץ, זרקו אותם לקירות, דיפסו להם את המוחות מול העיניים, וחלק מהם היו צריכים אותם. למה? לא יודע, ניסויים, ביולוגיים, אין לי מושג למה. היו מאמסים אותם למשאיות, אתה חושב שסידרו אותם אחד ליד השני? זורקים אותם כמו סכין, ככה מספרים, זורקים אותם מעבר לגדר של המשאית עד שמתמלאת. אבל הסצנות הפרטיות, זה מדבר בכלל, הפרטיות, מספרים שהאימהות יכלו לעמוד בזה, בחוץ, צרחו, לא יכלו לעמוד בזה, רצו לקפוץ למשאית יחד, נתנו להם. מספרים על שני ילדים של אימא שמושיטים את היד דרך המשאית, אימא, קחי אותי, ואימא לא יכולה לעשות שום דבר, היא בקושי יכולה להתקרב למשאית. אבל עם השרום האכזרים האלה, ההשמדה האלה, עומד שם הנאצי, אומר לאמא, יש לך פה שתי ילדים, תבחרי רק אחד, תחליטי מי את לוקחת. הם שומעים את זה, אמא אותי, 4 ידיים יוצאים, אמא אותי, אבל תבחרי רק אחד. היא אומרת, אני לא יכולה,
תוציא אתה. אומר, לא, את תוציא. מי להוציא לך? אז היא אומרת, אני אקח אותו, אין לה ברירה. אז הוא נותן לה את השני. שכל החיים הוא יזכור לך, שאותו לא לקח. איך אפשר להגיע לכזה מצב? שכל החיים הוא יזכור ויסתכל עליי, אמא, למה לא לקחת אותי? אוי, סיפור מזעזע הרבה לזה. אני חושב אחד המקומות, נכנסנו ליער הילדים בחושך, חושך מוחלט, קור מקפיא. השמיים בכו, היה גשם כאן. השמיים בכו, וכולנו בכינו שם. הנה שומעים בהקלטה, כי התיאור הזה הוא תיאור נוראי. גם התיאור שנשמע אחר כך מפי הרב אהרון לוי, על מה שקרה שם. בשיר שהוא כתב אחרי שהוא היה שם בפעם הראשונה. זה דבר שבלתי נתפס. בור שזורקים לתוכו 800 ילדים חיים וקוברים אותם בתוך שקים. במקום הזה נעמדת כשבצדך האחד בנך ובצד השני נכדך. שניהם עמדו ותמכו בך, ומראש אמרת, אני לא יודע אם אני אוכל לסיים את הדברים, אבל אני לפחות יתחיל. ובגבורה עילאית סיפרת לנו מה קרה כשנולד בנך נדב, בנך בכורך. בוא תשתף אותנו. אבא מספר שבשש שנים שהיה בשואה, מחנות, גטאות, מסעות מוות, החלק של הילדים זה החלק הכי קשה. כי אתה לא יכול לעשות שום דבר, והם כל כך תלויים בך, וכל העולם מתנפץ בעיניים שלהם. כל האמון במבוגרים, באנשים, הכל מתנפץ, ואתה לא יכול לעשות שום דבר. התסכול הזה מאוד השפיע על אבא. בבית הוא ביקש גם, אם אני פעם מעניש את הילדים, שאני לא עושה את זה לפניו, הוא לא יכול לשמור כל ילד בוכה. הרי פעם, איך אומרים, צריך תפעיל לדעת מתי להגיד מה, בכדי שתוכל להפנים את הסיפור שמספרים לך. אם אתה לא אבא, אי אפשר לספר לך בדיוק מה קורה עם ילדים, כי אתה לא מרגיש את זה באותו מידה. אבא בחר לספר לי פעם, בהזדמנות, הוא תמיד תפס את העיתוי הנכון, כשהבן הבכור שלי נולד, וטלפנתי להגיד לאבא, נולד לי בן, בשמחה. התגובה שלו הייתה, תגיד תודה שיש לך למי להגיד שנולד לך בן. איזה מין תגובה זאת? לא הבנתי את התגובה. מה זה מין תגובה זאת? תגיד, מה זה טוב, אני יודע מה. אז הוא מסביר, כשאתה נולדת, ואני לא יכולתי לבוא לבית חולים, כי אז הייתי כבול בעניינים של המנדט הבריטי. כן, ולא היה לי ניירות. ואני ברחתי, והתחבאתי בבית חולים, ליד הבית חולים היה פרדס, בליצון. ליד בליצון היה פרדס. והתחבאתי שם לשמוע מה נולד לי, כי את אמא לקחו ללדת אותך. והמילדת איכשהו הייתה צריכה להודיע למישהו, שמודיע למישהו, שמודיע איפה אני מתחבא בפרדס. ואז באותו לילה, שאתה נולדת ואני מתחבא בפרדס, חשוך הכל, מגיע אליי השליח ואומר, יהודי, נולד לך בן. ורציתי להודיע לאבא שלי באופן טבעי, כמו שאתה מודיע לי, נולד בן. אבל אין לי אבא, הוא נרצח בגוטלודג'. אז רציתי להודיע לאמא שלי. אז אין לי אמא, רצחו אותה בחל מנו. רציתי להודיע לאבא של אמא שלך, לחמי, נרצח במחנה עבודה. רציתי להודיע לחמתי, לאמא של אמא שלך, נרצחה באושוויץ. אחים, אחיות, אין לי למי להודיע. אתה יודע מה זה בשבילי אחרי כל הסיפור הזה שאני בארץ ישראל ונולד לי בן, ואין לי למי להגיד שנולד בן והכל ממשיך. ואני רוצה לצעוק לכל העולם, זה ממשיך, ואין לי למי להגיד. אתה מעריך את זה שיש לך אבא, שאתה יכול לטלפן ולהגיד, אבא, יש לי בן. אנחנו לא חושבים על הדברים האלה. אין מילים. זה ההשלכות של בן דור שני, שיכול לקבל עכשיו ולהבין מה זה ילד, מה זה אבא, מה זה משפחה.
אתה דיברת מקודם על השירותים, כמה צריך להגיד תודה שיש לך שירותים נורמליים. כמה צריך להגיד תודה שיש לך אבא, אמא, ילדים, משפחה, שלהם לא היה. את זה הם ידעו. טוב, תראה, כנראה שכשנולדים לדור שני עם אבא כמו שלך, אז יודעים ומתחנכים על באמת להעריך את החיים. אתה יודע, אנחנו כל כך מפונקים, כל כך בוחרים זה, צריכים כל כך הרבה גושמיות, כל כך הרבה צריכים דברים, רהיטים, אנחנו קונים כל כך הרבה, צריכים כל כך הרבה, כשהקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. אתה יודע, כשאתה רואה, ואתה הולך למסעות האלה, ואתה רואה כמה מידת הדין יכולה להיות מתוחה, כמה הסכנה גדולה, אתה פתאום מתחיל להבין, אתה יודע, תפילת 18, מודים אנחנו לך, אתה מודה לקדוש ברוך הוא על ניסיך שבכל ימנו, על נפלאותיך וטובותיך, אתה פתאום מבין שכל פרט הוא לא חייב לך כלום, פתאום יש לך הכל, אתה עשיר. אז אם זה מה שזה עשה לך, עכשיו תבין מה זה עושה לציבור, כי אתה מייצג. אני מייצג, תשמע, אני בן אדם נורמלי. לא שילמתי לך בשביל לספר את הסיפור הזה. ממש לא. אבל אני אומר שהמסע הזה באמת מדגיש ומבליט כל כך הרבה פרטים בחיים שאנחנו חייבים להתייחס עליהם בצורה שונה, כמו שאתה אומר, פתאום בכי של ילד, או ילד עושה מעשה שובבות. הסיפור הזה של הילדים ביער הילדים הוא סיפור שהוא שובר, כי אתה שואל את עצמך, ופה זה באמת מביא לשאלה הבאה. אתה יודע, במסע כזה הראש שלך מתמלא בכל כך הרבה שאלות ותהיות, וכדרכו של הרב וולף, שפעם אמר לאחת המורות, שאמרה שיש בת ששואלת שאלות של כפירה, אמר לה הרב וולף, אין שאלות של כפירה, יש תשובות של כפירה, לשאול מותר הכל. וכשאתה נוסע במסע כזה, אתה באמת אומר לעצמך, מיליון ילדים שלא חטאו, שלא עשו רע לאף אחד, הושמדו בשיטות הנוראיות מוח של בן אדם לא יכול לדמיין. ואתה שואל את עצמך, למה זה קרה? ופה אני בא ושואל אותך, מה אנחנו כציבור יכולים או צריכים כציבור חרדי לעשות כדי שהדורות הבאים שלנו לא ישכחו שהייתה שואה? מה צריך לעשות? כי אני אומר לך, אחרי שהייתי בדבר הזה, זה מפחיד. הילדים שלי יודעים שהייתה שואה כי הם שמעו על זה קצת בבית. אני לא יודע אם הילדים שלהם והנכדים שלהם כבר ידעו שהיה שואה. מה צריך לעשות? לקחת אחריות. ברגע שאתה מחליט שאתה לוקח אחריות, אתה מוצא את הפתרונות כמו שאני עשיתי. ואתה היית במסע, לקחתי כבר נכדים. דיינו נינים של ההורים שלי. והם כבר, שהם חזרו, שאלתי אותם. הם אמרו, אנחנו נמשיך לספר סבא, אל תדאג. אנחנו נספר עליו. צריכים להפיץ את התובנות של זה. לא תחל כך זרעי את מה אנשים השיגו. איך אמרת על המפונקים של הדור הזה? אבא כל כך צחק על זה, הוא כל כך להתייחס לזה. מה השטויות האלה? מוכל כזה, מוכל טעים כזה, ותחום כזה. אחד העליב אותך ואמר לך, כל הזה הוא הבל הבלים. הבל הבלים, ככה הוא התייחס לזה. כל כך הוא אמר, תודה רבה שיש לי משהו לאכול, ויש לי בית, ויש לי ילד, יש לי קורת גג. את זה צריך להעביר. אפשר לעשות את זה. אפשר לעשות. תחליט שאתה לוקח אחריות, תחליט שאתה מעביר הלאה, ותראה שזה יעבור. טוב, אז אתה לקחת אחריות. נכון. ואני התחלתי לקחת אחריות. נכון, ושיתפתי אותך. ולכן אני מזמין את כולם לבוא למסעות האלה. כי אחרי כזה מסע הם יקחו אחריות. אני מבטיח לך. טוב, תשמע, זה, איך אומרים, זה כמו שהתחלת את ערכים בתור משהו שהוא היה קטן, והיום הוא ארגון עולמי. יכול להיות שאנחנו עוד בעזרת השם נראה את העניין הזה, כי זו פעילות שהיא כל כך חשובה, כל כך תורמת, כל כך מחברת, שאני חושב, אני מרגיש שמסע כזה עם ערכים הוא חובה על כל יהודי. אני רוצה להקדיש ברשותך כמה דקות על נושא של נסיעות ומסעות. אני לצערי הרב מסתובב די הרבה בעולם, וצריך לנסוע למטרות שונות, למקומות שונים. לכל נסיעה צריכה להיות מטרה. ואם אתה נוסע, למשל, לנוח, ולא הצלחת לנוח, אז הכתת את המטרה שלך.
אני חושב שנסיעה כזאת למקומות הללו, היא לא נסיעה של הבנת ההיסטוריה, זה לא עניין של תאריכים, זה לא עניין שהוא עניין של השכל. כי אם אתה לא נוסע למסע הזה, ומקבל את טונות ההרגשות והרגש, שאתה הרב ולס נתת לנו, שזה משהו שהוא ייחודי, זה לא כל אחד יכול לעשות את זה, הרי מי שלא גדל על זה, גם אם יהיה לו את כל כמות הידע בעולם, הוא לא יכול להעביר את הרגש הזה, זה לא כפתור שאתה לחצת והתחלת לבכות, כי אתה ראית את אבא שלך על עמוד התלייה מניח תפילין, וזה עשה לך את השינוי העצום בחיים. כשאתה מעביר לנו את זה בתוך המסע, אז זה לא שאני אחרי זה חוזר למשרד, ויש לי מפה על הקיר, ועושה אושוויץ וי, בירקנאו וי, יער הילדים וי, לודג' וי. זה לא עניין של וי. זה לא עניין של ללכת ולנסוע למסע כזה, ולהגיד, הייתי שם ושמעתי כמה תאריכים, ומתי היו חוקי נירנברג, ומתי היה משפטי, כל מיני תאריכים כאלה ואחרים. כי זה לא עניין היסטורי. מדובר פה, כמו שאתה אמרת, מספר פעמים, מדובר פה במורשת של העם היהודי. ומורשת של העם היהודי יכול להנחיל מישהו בן, מישהו עד, מי שהיה במקומות האלה, מי שאבא שלו שעבר את כל שנות השואה, לקח אותו ממקום למקום והעביר לו, כמו שאנחנו אומרים שהתורה מועברת בן מאב, והוא מעביר לבנו, והוא מעביר לבנו. זאת הצורה, מאזינים יקרים, שמי שבוחר לעשות את המסע הזה, צריך לעשות אותו. אני מזמין אתכם, מאזינים יקרים, מי שירצה לשמוע עוד פרטים, בעזרת השם יהיו לנו עוד תוכניות, אבל עד אז מי שרוצה להתייעץ, לשאול, להבין את עומק החוויה, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל האישי שלי, שאני אתן אותו פה פעם ראשונה בשידור, כי אני חושב שהאחריות שהרב וליס לקח, אני מרגיש שאני כאבא, כשבניי בעזרת השם יגיעו לגיל המתאים, בעזרת השם, אני אמשיך את האחריות שהרב וליס לקח על עצמו. כי מדובר ביהודי אחר, יהודי שעשה את המסע הזה, נהיה יהודי אחר. אתה חוזר, אתה מבין את הדברים אחרת, אתה מבין את הקדוש ברוך הוא, את מידת הדין, את מידת הרחמים. אתה מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם. זה מסע אחר. מסע עם ערכים לפולין. זה אחד הדברים, אולי אחד החוויות, שאני יכול להגיד שזה אחד החוויות המכוננות ביותר שקרו לי בחיים. אני הייתי מבקש ממך, הרב ולס, אם יש לנו עוד ממש 2 דקות, 3 דקות. בוא תספר לנו את הסיפור שמבחינתי, אין לי מילים. עמדנו אחרי שהיינו באושוויץ, וממש לפני שיצאנו חזרה לאוטובוס, עמדת וסיפרת על מלמד בשם הרב וינקלר, שהוא היה סבא רבא שלך, נכון? אבא שלי בשבילי, סבא שלי. כן, סבא שלך, לא סבא רבא, ממש סבא. סיפרת סיפור מזעזע, שמראה מה זה העוצמה היהודית, מה זה יהודי אמיתית, מה זו גבורה יהודית. בוא תשתף אותנו. לפני שעשה כך, אני רק רוצה לציין, קצת להשלים את דבריך, שבמסע זה לא רק אני, אנחנו הולכים לשם המרצים, ראית במרצה הזה היו עוד 2 מרצים, אהרון לוי, איזיקוביץ', והם השלימו, לא רק השלימו, נתנו הרבה תובנות בנושא של צדיק ורע לו, קצת להבין את ענייני ההשקפה היהודית שמתלווים לכאלה סיפורים, וזה מה שחשוב גם במסע. שזה חובה במסע, אם כן, אתה נשאר רק עם שאלות אוי ובוי. נכון, אז מקבלים את ההשקפה האמיתית של היהדות, וזה מאוד חובה לקבל את זה, וזה אחד הדברים חשובים, שהאחים מנצל את היכולות שלו, עם הצוות המוכשר שלו, שמתלווה לכזה דבר, ונותן את התובנות האלה. אנחנו נדבר גם איתם, על דאגה. אני מבטיח לך. אני פשוט מרגיש שאני חייב להשלים את זה. כן, זה צורך נפשי כזה. אבל בכל מקרה, הסיפור שאתה מדבר עליו, סיפור שקצת התפרסם, ואני אספר אותו בקצרה, זה סיפור שבאמת הפך לי את החיים. זאת אומרת, השינוי שנעשה אצלי, בא מהניצוץ הבא. סבא שלי, ביום השחרור, ולכן סיפרתי את זה כשיצאנו מאושוויץ,
באותו מה, תראו לכם, אתה כבר משתחרר, נגמר, כל הסבל הזה נגמר, זה היום המיוחל הזה, ולא ידעו מתי יהיה היום הזה. שעת השחרור הגיע. ביום השחרור, בשעת השחרור, לוקחים את הסבא, שרגא פייבל ויהודי צדיק, היה מלמד בחיידר. אוספים את היהודים, את השרידים, שרים אותם במעגל, מכניסים את הסבא למרכז המעגל, עומד לידו הנאצי השמדי הזה, מבשר את בשורת השחרור, ואז הוא אומר לכולם, בוא ננסה עכשיו את הסבא, בוא ננסה עכשיו את הרבי שלכם. למה? כי הוא שמר, וידעו את זה גם הגרמנים, על כמה שאפשר לשמור על תנאי הכשרות בתנאים הנוראים האלה. זה כמעט בלתי אפשרי, אבל ידעו שהוא כזה אחד שמשתדל. שלא יכניס טרפה לפיו כל שנות ה... כן, הוא שמע עד כמה שאפשר, וידע זה התפרסם במחנה. דווקא הוא לקח אותו, שם אותו במרכז המעגל, לוקח את אחד בשר חזיר, שם לו ליד הפה, שולף את האקדח שלו ומצמיד לו לרקה, ואומר לו לפני כולם, אם אתה רוצה להשתחרר עכשיו שכולם משתחררים, תאכל את זה, ולא אתה תהיה האחרון שימות במחנה. והוא פונה לכולם שעומדים מסביב, השרידים, די, עכשיו משתחררים, כולם ברגע השחרור. הגרמנים מורידים את המדים. הוא אומר לכולם, בוא נראה עכשיו את הרבי שלכם. תאכל את זה, משתחרר. לא תאכל את זה, האחרון שימות במחנה. והוא אמר שהוא לא אוכל את זה. והוא ידע שיקיימו את מה שמאיימים. ואכן ככה היה, ירו בו, והוא מת. האחרון שמת במחנה. כולם יצאו החוצה. והוא מת שם, מתבוסס בדמו. זה היה סבא שלי. ואני, לדאבוני הרב, ואני אומר את זה בפומבי וזה לא נעים, הייתי במצב שהלכתי לקנות בדיוק את אותו דבר שהאב סבא שלי התנסה בו. וכשעמדתי בתור לקנות את זה, נזכרתי בסיפור הזה. ידעתי את זה. רק, צריך להידלק בזמן הנכון. נזכרתי בזה, לא קניתי, יצאתי מהשורה, כבר עמדתי בתור לקנות את זה. ומאז התחלתי לשאול שאלות, למה סבא שלי מת? אם הוא היה אוכל את זה, היה לי עכשיו סבא, ואין לי סבא. או שאני פועל לא נכון, או שאני לא נורמלי, או שסבא שלי היה לו. ואני סירבתי להאמין שהסבא היה לא נורמלי, אבל לא היה לי תשובה. וחקרתי, וכך התחיל כל השינוי. טוב, מה אני אגיד לך, אבל שאתה מספר את הסיפורים אפילו לא שם, אלא פה, בתוך האולפן, זה מחיי נפשות. זה מחיי נפשות. פתאום אתה מבין ואתה אומר, הוא היה יכול להשתחרר אם רק היה מכניס לפה, אולי אפילו לא אוכל. כן. אבל זה גבורה יהודית. אני יהודי ואני אמות על קידוש השם, ואני לא אוכל את החזיר. אז תגיד עכשיו צאן לטבח, תשאל איפה הם היו, הצדיקים האלה. את זה לא מספרים. טוב, מאזינים יקרים, תם ולא נשלם, כמה שנדבר ונשב פה עם הרב ולס, אפשר לדבר עוד הרבה מאוד שעות, אבל כמה שנדבר, אנחנו לא נסיים את העניין הזה, כי מה שחוו שם מיליוני אנשים במשך 6 שנים, אי אפשר להעביר גם לא ב1000 תוכניות. אנחנו בעזרת השם נהיה פה הרב ולס, לספר את סיפור המסע של ערכים לפולין, בכדי שכולנו בסוף היום ניקח אחריות. אני יודע, ציפור קטנה לחשה לי, שיש כבר תאריך למסע הבא. כן. אתה יודע שיש תאריך. כן. כי אתה צריך להיות שם, כי אתה יודע, כי מסעות בלי הרב ולס... לא, אני לא שואל שאלות, אני בא. מסעות בלי הרב ולס זה לא המסעות. אני לא שואל. מודיעים לך ואתה על המטוס. כי זאת האחריות שלך, זאת החובה שלך כלפי הוריך שהיו שם, כלפי הסבים שלך שקידשו שם שמיים ונשארו שם. אז כמובן שאפשר כבר לפרסם את התאריך, נכון? כן. כ' עד כ"ו אייר. כ' עד כ"ו אייר, זה מיד אחרי ל"ג בעומר. תן גם את הלועזי. הלועזי, 15 עד ה-21 במאי. 15 עד ה-21 במאי. כמובן שאפשר להתקשר לערכים ולתפוס, כי אני יודע שאתם מוגבלים מבחינת מקום, נכון? כן, לוקח אוטובוס אחד, ממלא אותו וזהו. אוטובוס אחד. אז רבותיי, כדאי מאוד כמה שיותר מהר להירשם למסעות האלה, כי המסעות עם הרב ולס נתפסים מאוד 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 מהר. כדאי להירשם, וכמו שאני אמרתי, לסיום, המייל שלי למי שירצה לשאול שאלות, הבהרות, רוצה להבין יותר, אם כדאי לו עכשיו, אולי לדחות, אז תכתבו לי, אריה מונק, זה ARIEMUNK,
unk@gmail.com, ואני אשתדל להקדיש זמן לענות לכל שאלה, aryamunk@gmail.com. לכולכם מאזינים יקרים, אני מאחל ליל מנוחה. אני מקווה מאוד שהסיפורים הקשים ששמענו פה ייקחו אתכם רק למקום של לקיחת אחריות, לדעת את הדברים, כי כמו שהרב ולס אומר, אין פה עניין של לספר סיפורי זוועות רק בשביל לזעזע את הלבבות. יש פה עניין לעשות עם זה משהו, להיות יהודי אחר. אז שוב לכולכם ליל מנוחה, ולך הרב ולס מיליון תודות גם לא יספיקו.